פרשת הגלות היא פרשת ויגש, זו הפרשה שחלה תמיד לפני, תש... לפני עשרה בטבת. זו הפרשה שתחילת האבלות שלנו, המצור על ירושלים, הוא עשרה בטבת. הזכרנו את זה יותר מפעם אחת, ונזכיר את זה בעזרת השם, עד שיבוא משיח צדקנו. <אנם> אומר החתם סופר, בכל שנה ושנה בעשרה בטבת, יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו, ודן האם השנה ייבנה בית המקדש או לא? וזה החומרה של התענית הזאת, אף על פי שהתענית הזאת מאוד קצרה, מתחילה משהו כמו חמש בבוקר ומסתיימת חמש בערב. כמה? שתים עשרה שעות? אם אתה יושן עוד עד תשע, אז בכלל מה נשאר לך? עשר שעות, אתה יושן אחרי צהריים עוד ארבע שעות, כי דופק לך הראש, כי לא שתית קפה, אלא בשעה שלוש וחצי, אז מה לך שמי כל הצאן זה שעתיים, מתוך זה שלושת רבעי שעה מינכה, ואתה הולך לקנות רוגו ובורקה. כבר עברה, נגמר הצום, נו, הצום הכי קצר והכי חמור! אומר לנו החסם סויבר בכל שנה הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו ודן, השנה ייבנה בית המקדש או לא ייבנה בית המקדש? רבותיי, הגיע הזמן, הכל כה ברוך השם נראה, או פעמי משיח כל מה שאתם קוראים, כל מה שאתם שומעים, ברוך השם, זה נגד נסראללה, נגד חלללה, נגד אירוסיה, ונגד איראן, וארדואן, וטהרן, ומהרן, הכל ברוך השם. הכל ברוך השם צומח ופורח, הכל ברוך השם פצצות, כל המסיבה פה סיבה למסיבה. או-טו-טו משיח בא, קדוש ברוך הוא יושב ביום שלישי, אומר חסם סופר, עם פמליה דילי ודן, ייבנה ואת המקדש או לא? נקום מוקדם בבוקר, נעתיר רחמים לפני הקדוש ברוך הוא, שיאמר לצרותינו די, וישלח את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.